אין דו-קיום. אבל זה, שוב, אנחנו... עם חמאס. לא עם ערבים באופן כללי. מתי אמרתי ערבים? למה אתה מסלף? כי אתה אומר... כי אתה מחרטט. וגם אתם או השכונה שלכם העלה פוסט, הדביקו לי כהניס. אל תסלף, מדברים על עזה. אז מה זה קשור לערבים? מכיוון שאתה מדבר כמו כהניס, אז קוראים לך כהניס. אני לא, כי אתם חושבים ככה. אם אתם מעלים פוסטים ומגדירים מחנה מסוים גזען, בשבילכם זה טוב. זה טריק מוכר שלכם בשביל להשתיק קצת השני. תקשיב, אני 15 שנה הייתי ביחידת 8200, ואנחנו לא מהקוקוריקויים. מי שמכיר את DNA של 8200, מכיר את כל הטריקים ושטיקים וחרטוטים שלכם.